אני עובדת כמשגיחה במבחני בגרות, וכמוני יש עוד הרבה אנשים בני גילי שזו העבודה העיקרית שלהם במשך השנה. זה זמני וזה לזמן קצר ואני לא יודעת מה יהיה, אני סך הכל בת 51. מה קורה לאותם עובדות ועובדים שנמצאים במשרות הבלתי יציבות, נמוכות השכר, הלא ודאיות, ההיראיות ששוק התעסוקה מציע? מה מציאות החיים שלהם? איך נראה היום יום שלהם? איך נראית החוויה התעסוקתית שלהם? מה קורה להם במקומות העבודה? אנשים חיים עד גיל 80 ומעלה היום, ואני נחשבת לפנסיונרת מגיל 38, וזה ממש אבסורד. בכנס מרכז מהות ייחשף לראשונה הדוח עובדות בשוק תעסוקה מאוהר. הנושא של הכנס מדבר על החיבורים בין צדק תעסוקתי לבין רווחיות עסקית. הייחודיות של הכנס הזה הוא בזה שהוא מדגיש את הדיאלוג, הוא מדגיש את החיבור, הוא מדגיש את החתירה לפתרונות בתחום הכל כך מורכב של שוק התעסוקה הנוכחי במדינת ישראל. ומה יהיה עם הפנסיה שלא יהיה לי, ומה יהיה עם עוד אלף ואחד דברים שקורים בעקבות המצב הזה.